מוזיקה בשבילי זה חופש, מקום לברוח אליו. זה כאילו שחרור מכל הדברים שקשים וכל הדברים שלא כיף. אז מוזיקה זה משהו שהכי כיף לעשות אותו. הוא הכי שלך ואף אחד לא יכול לקחת לך אותו. בעצם המגמה למוזיקה דיגיטלית בלאו-בק, בעצם מגמה היחידה מסוגה בארץ שעושים בגרות במוזיקה דיגיטלית. החיבור בין זה לבין BPM הטבעי, וזה היה פשוט רק עניין של זמן שזה יקרה. אני בסיסט וגיטריסט, ומוזיקה תמיד הייתה מין חופש ומקום לברוח אליו. כשהגענו ל-BPM, ישר מרגישים את האווירה של היצירה. בכל מקום יש כלי נגינה, יש אנשים שמוכנים לעזור לך, יש ג'ם פה, ג'ם שם, וכיף כאן. יש פה כל כך הרבה חופש מבחינת כלים, יש כאן דברים כל כך ספציפיים וכל כך מורחבים כאילו באותו זמן, שזה פשוט מדהים וממש עושה חשק לבוא ללמוד פה. התלמידים עברו 4 מפגשים עם מורה מהבית ספר, שהיה ממש מעולה, יצאו עכשיו פרויקטים והגענו לכאן לבית ספר, והיה פשוט מצוין, ראו איך זה נראה בחוץ, ציוד, אנשים, מוזיקה, אנשים שחיים מוזיקה, ונראה שהם עפים.